רבותיי, האם אתם מוכנים לצייר את היעד הרצוי, הראוי שיהיה? אנחנו הרי לא שומעים מהממשלה או מהקבינט או ממישהו מהם איזשהו תוואי, איזושהי מטרה. האם אתם מוכנים לצייר זאת? מור. כן. כדי להשמיד כוח צבאי צריך להשמיד בין 65 ל-70% מהיכולות שלו. בסוף המלחמה, 70% מהמנהרות צריכות להיות הרוסות. 70% מהחיילים של חמאס, כל הזמן מתמקדים בראשי החמאס, עזבו, את הראשים אפשר להחליף. 70% מהחיילים צריכים להיות בין המתים, ו-70% מציוד המלחמה שלהם, שהוא כולו, רובו ככולו בתוך המנהרות, צריך להיות מושמד. עד שזה לא יקרה, החמאס לא יתמוטט. אז הנה, הגדרתי כאן מטרות שהן מאוד מאוד ברורות. אריה? מה שמור אומרת הוא כמובן נכון, אבל זה רק השלב הראשון. כי במקרה כזה אנחנו, כיוון שחמאס הוא לא רק ארגון, הוא גם תנועה דתית, תנועה אידיאולוגית, רצחנית, אבל תנועה אידיאולוגית ג'יהאדיסטית, אז הכוחות המניעים שממשיכים לפרנס אותה קיימים, ויש לה מאגר כוח אדם גדול בעזה, ולכן שלב מסוכן אולי יותר מבחינתנו, השלב שבו החמאס התמוטט והפסיק להילחם, והפך להיות מחתרת. ובמקרה הזה אנחנו יודעים שמחתרת יכולה להיות קטנה, נחושה מאוד, ועדיין לכפות מצב מלחמה קבוע מול הכוח החזק יותר. ואני בא מבית של מחתרות. איש לח"י, ולמדתי את תולדות המחתרות, ולכן הם ירדו לאותם, לא בהכרח למנהרות, אבל לדירות מסתור, למשפחות, למקומות שבו הם יתחברו, ויעקצו אותנו כל הזמן. והשאלה איזה מודל יש לנו למקרה הזה. אנחנו מסתכלים כרגע על שני מודלים, המודל של יהודה ושומרון והמודל של עזה, וההבדל הוא הנוכחות הישראלית, וההבדל הוא היכולת המעשית של צה"ל לילה להיכנס גם לשטחי A, גם לשכם ולג'נין, ולכסח את הדשא, לילה לבצע מעצרים, וזו כנראה התמונה של אחרי שבירת הכוח או עמוד השדרה הצבאי הגדול של החמאס היום. ביום שאחרי זה אנחנו צריכים לראות תמונה שבה צה"ל יכול להמשיך לתחזק את המלחמה בטרור, שיקבל אופי מחתרתי או חשאי יותר, ולא יהיה על פני השטח, וזה כנראה הכי טוב שנוכל להשיג לשנים הקרובות. כלומר, מה שאתה אומר, זה שכל הרעיונות שמתגלגלים, ואתה שומע אותם גם מור, לא יודע עד לאיזה נקודה מור הלכה קודם בעניין הזה, אותו רעיון של אבקואציה של התושבים בעזה לכיוון מצרים, אתה לא חושב שזה ריאלי? זה לא בלתי הגיוני. בוודאי מבחינתנו זה הפתרון הנוח. הגיוני, אבל לא מעשי. האם נצליח לשכנע את מצרים בתנאים מסוימים לקבל אותו? אולי. היו רמזים לפני שנים אחדות שגם הם היו מוכנים לשקול איזו עסקה סיבובית, תוכנית גיורא איילנד, להציע להם פיצוי באיזשהו שטח בנגב, תמורת שטחים לעזתים בצפון סיני, אני לא מדבר על זה, אבל שמענו איזה גמגום מהצד המצרי ולא נחרץ מיידי. ולכן יש סיכוי בתנאים מסוימים, ומור הזכירה מנופי לחץ שונים, כמו אספקת גז, יש דברים שאפשר לעשות כדי לשכנע אותם. האם זה ריאלי עכשיו? אינני יודע. הם הפיקו לקחים ממה שהיה בעוטף, גם הם למדו את הלקח והם לא רוצים את העזתים בשום מקום בסביבה שלהם, והם שמחים שאנחנו מקיזים את דמנו מולם. האם זה ריאלי בחשבון הארוך? כן, כנראה שלא. לא פחות מאשר התוכנית הפנטסטית שלי של ירדני פלסטין לגבי החלק השני, שהיא גם לא מצטיירת כמעשית עכשיו. מור? אני חושבת שהדיון הזה הוא מוקדם מדי, הוא לא רלוונטי כרגע. יש משימה, והמשימה היא פשוט לנצח, ולנצח באופן כזה, שכמו שאני אמרתי, החמאס לא יקום יותר. אחר כך נתווכח. אני רוצה לומר שהרבה דברים טובים קרו בחברה הישראלית. כמו שאמרתי קודם, האויב הגדיר שאנחנו מדינה יהודית, ואנחנו הגדרנו שאנחנו עם אחד, וכולנו
אחד בשביל השני. בואי נאמר, הגדרנו אבל, מחדש. כן, הגדרנו מחדש, אבל אני לא משלה את עצמי. אחרי המלחמה, הוויכוחים בין ימין ושמאל התחדשו, והם יהיו קשים, כמו שהם היו. אין תמימות דעים בעניין הזה וגם לא תהיה. אני חושבת שאנחנו, אנשי המחנה האמוני, צריכים פשוט להתכונן לכך שנשים את האנשים הטובים, המתאימים ביותר, ונדחף את סדר היום שלנו לטובת מדינת ישראל. אני חוזרת ואומרת, האנשים היום, הקיבוצים, שהם הכי בשמאל, הם הכי אנשי השלום, הם מבינים שחבל ארץ שלם ינטש, עוטף עזה ינטש, לא יבואו יהודים לגור בו, לא משנה מי, לא יבואו יהודים לגור בו, אם הראש הנחש הזה לא ירוצץ. אריה, שוב חוזרת התוכנית שלך, אני חושב שתקי הדים היא תוכנית נכונה, התוכנית של גרעיני נחל מחדש, הרעיון נפלא. תאמר לי, מה אתה חושב על הסוגיה? אחרי המלחמה, מחלוקות העבר יחזרו ויחיו ויפקו, או שתחושתי שמה שהיה לא יחזור להיות? מה אתה חושב? בוודאי אנחנו נשמע שוב מהקצה השמאלי של המפה את הקולות שרק פתרון מדיני וסיום הכיבוש זה יהיה הפתרון היחיד. נדמה לי שיהיו לו פחות תומכים ממה שהיה קודם, ולכן עוצמת ההתנגשות תפחת. קראתי את דבריו של דוד גרוסמן לפני 10 ימים ושבוע, והוא חושש שמה שקרה בעזה דחה מאוד את הפתרון שהיה אולי רצוי בעיניו, והוא אומר לא יהיו לנו הרבה חיילים למלחמה הזאת. אני מניח שבאופן טבעי בשלב כזה או אחר יוכרז מותה של הרפורמה המשפטית או ההפיכה המשפטית, ובהזדמנות זו שיש מלחמה גם יקברו אותה, ולכן הדלק המיידי להתנגשות, לחיכוך, לסרבנות, להמרדה, למרי האזרחי, זה ייעלם. לא כל המשקעים ולא כל השנאה תיעלם בבת אחת, אבל המרכז יהיה דומיננטי יותר. אמן ואמן. אמן ואמן זה בוודאי. כן. תגידי גם אמן ואמן על מה שאני הולך לומר, בסדר? אריה, שמע, אני חושב שהשבר הנוכחי, לא צריך לתאר אותו, השבר הנוכחי יביא לידי כך שתהיה איזה תהליך של הזדככות. כלומר, נגמר לי אישית, אני שומע את זה גם מרבים אחרים, ממחלוקת העבר, מאיבות העבר, משנאות העבר, וזה היה שם, בפיצול הנורא שהיה. נראה לי שהחברה הישראלית שבעה מזה, ואני אופטימי לכן שאחרי, בתום המלחמה שאנחנו לא יודעים איך היא תיגמר, תשרור כאן אווירה נורמלית יותר, בריאה יותר, ואת לא מסכימה איתי. אני לא אמרתי שאני לא מסכימה, אני רק לפני שנייה אמרתי לך, מה שהיה ביום כיפור בתל אביב, אף אחד מהצדדים לא יכול לרחוץ בניקיון כפיו. אסור לנו שסצנות כאלה יחזרו, לא מצד ימין ולא מצד שמאל. הדוקטור מור אלטשולר, תודה רבה שבאת לכאן לאולפן, לא דבר פשוט הוא בימי מלחמה אלה. תודה אלעזר. ואני מודה לך מאוד על כך. שנראה ימים טובים. אמן סלע.